ירושלים. כך ראו אותה דורות של חולמים ומלכים, כובשים בצליינים, חוקרים ומצביעים. ירושלים של דוד המלך, סלאח א-דין, ישו הנוצרי, ישעיהו הנביא. כל אחד מהם הופיע על במת העיר, הטביע בה את חותמו ונעלם. רק האבן הירושלמית הייתה כאן מאז ומעולם. על פניה נחקקו תולדות ירושלים, בפיח של שריפה, במלחמה, באזמלי הסטטים ובאותיות. אבל לפני 3,000 שנה הופיע הגיבור שהפך את ירושלים לעיר שהעולם כולו נושא אליה את עיניו, דוד המלך. הוא קרא לה בשמו עיר דוד. כך התחיל הרומן ההיסטורי בין העם היהודי לבין ירושלים. רומן של אהבה וגעגועים, פרידה וקנאה. שלמה המלך הקים בירושלים מקדש וארמון, עיר של לוויים, שרים, סוחרים, חכמים ושל 1,000 נשים. אבני ירושלים ראו פגישות עם מלכים, שיחות עם חיות ואת ביקורה של מלכת שבא. על חומות האבן של ירושלים נשא ישעיהו הנביא את המילים שלא תשכחנה לעולם: לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה.